Radio M1, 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 Radio M1. בוקר טוב, מאזינים יקרים, יום שלישי פעמיים כי טוב, יום שלישי שפתחנו אותו עם גשם, ועכשיו אין גשם, ושוב גשם, וריח של הגשם שניסה באביב, פשוט כיף וחלום. אני דודו, ואיתי הבוקר דניאל, ואבי שאיתנו על הצלילים ועל התמונות. אנחנו בתוכנית הבוקר, והיום קצת נוסטלגיה של רדיו M1. תחנה שמאמינה בחשיבה חיובית, עשייה טוב וחיבור עמוק לארץ ולחברה שלנו. היום, ה-24 בפברואר, אנחנו פותחים את הבוקר עם חדשות מעוררות השראה, טכנולוגיה שמגביהה עוף, יוזמות קהילתיות חדשות, שינוי עומק בחינוך, נטייל בנחל אל-על המרהיב, וגם ניגע בראש חודש אדר ובמקור של מנהג משלוח מנות. אז בואו נתחיל את היום עם לב פתוח, חיוך וקצת טוב ישראלי, ובואו נזכור, אתמול בית"ר ירושלים הדליקה לנו את המנורה, אז בואו נתחיל בבוקר טוב לכולם. מכונית מוכנה, הוא ייקח אותה לסיבוב בשכונה ויראה לה את הנוף. פה ושם זה עוזר, אני לא משתכר, פה ושם היא תצחק. פתאום הוא ישים את ידו על כתפה, השמלה תתכמת, היא תחשוב על הבית. פה ושם זה עוזר, אני לא מוותר, פה ושם היא תצחק. בוקר טוב עולם, יש ברבורים באגם, בוקר טוב עולם, אני הולכת מכאן. בוקר טוב עולם, יש ברבורים באגם הזה, באגם הזה. רחלי אשתו, היא קוראת מחשבות, היא אומרת זה בסדר, הוא לא תמיד ככה. האבטיח הצבאי לבש את הדופון וירד לרחוב. הוא ירד לרחוב ואחר כך חזר, הוא ידע מה עושה כאן, דלת מתרגל, מכשיר השמיעה התקלקל בזמן הלא נכון. בוקר טוב עולם, יש ברבורים באגם, בוקר טוב עולם, אני הולכת מכאן. בוקר טוב עולם, יש ברבורים באגם הזה, באגם הזה.
בוקר טוב לכם חברים, ובואו נתחיל קצת לחפש חדשות טובות מהיום, כי אנחנו הרי התחנה שמדברת על חדשות טובות ועל דברים טובים שקורים לנו במדינה. אתמול ב-23 לפברואר נערך ביפו טקס אבירות ממרכז פרס לשלום ולחדשנות לנשים בעלות השראה. הטקס נערך במעמד נשיא המדינה יצחק הרצוג, והאות שמוענק מדי שנה לנשים פורצות דרך ומשפיעות במגוון תחומי החיים בישראל. אתמול בטקס הזוכות הבולטות היו גילה אלמגור, כלת פרס ישראל ושחקנית ותיקה, גלי עטרי, זמרת, דורית בייניש, נשיאת בית המשפט העליון בדימוס, נוגה ארז, יוצרת, זמרת ויוצרת. בואו נראה קצת מהאנשים שזכו בשנים קודמות בתחום הזה. סליחה, רק שנייה. אוקיי, זוכות בולטות משנים קודמות, יש לנו את רז הרשקו, הג'ודאית שזכתה במדליית זהב, מורן סמואל בחתירה פראולימפית, רוטו ברודו מתחום האוכל, קרן אויבך בתקשורת, הדר קס, דניאל עמית, עדינה בר שלום. הטקס לפני שנה עמד בסימן גבורת נשים במלחמת חרבות ברזל. בין הזוכות היו שרית ויסגר, מורן זר ועוד אנשים. אותי לא כל כך מעניין מי האנשים שזכו בהבאות, כי נשים מלאות השראה, יש לנו בארץ מלוא החופן. אם נזכר במה שקרה לפני שנתיים, אם נזכר בפדויות השבי שחזרו בשעה טובה אלינו לארץ, וכולן, אלה שחזרו בחיים. הטקס, השנה, כפי שדיווחו וואלה ותרבות ומקורות נוספים, עמד בסימן גבורה, שיקום והתמודדות עם המציאות שאחרי אירועי 7 באוקטובר. הטקס הזה הוא הרבה מעבר לפרסים. הוא תזכורת לכוחן של נשים בחברה הישראלית. נשים שמובילות יוזמות, משנות מציאות. בבוקר כזה טוב לעצור ולהגיד תודה על הדמויות שמרימות אותנו למעלה, שמראות שאפשר אחרת, שאפשר טוב יותר. חשיבות הזוכות שצוינו פחות חשובה לטעמי, כי לכל אחד מאיתנו יש מישהי שמגיע לה הפרס. אם זה חיילות צה"ל, אם זה עקרות הבית, אם זה נשות המשרתים, בכל המגזרים, אם זה אנשים שיצאו להכין אוכל, לסייע לאנשים שבזמן המלחמה לא היו להם בתים, לא היה להם אוכל, לא היה להם ציוד, לא שום דבר. רק השבוע התבשרנו על מפקדת סטיל ראשונה בישראל, אז כולם הם נשות חיל. אני רוצה מתוך החדשות להקריא לכם ידיעה על אחת מהאנשים שהיא פורצת דרך. תמתינו איתי שנייה, אנחנו כבר נעלה את זה. אוקיי. הכותרת היא כזו. לי שריר דולב, תרומה מאירוע אישי שקרה לה להנהגת סטארט-אפ מצליח. לי שריר דולב הקימה את טריליון, חברה מתוך שליחות חברתית עמוקה. נקודת המפנה בקריירה שלה הייתה אירוע טכנולוגי שנועד למצוא פתרונות למניעת אלימות במשפחה. לפני מספר שנים נרצחה מיכל סלע, והרעיון של לי שריר היה ליצור אפליקציה שעל ידי מילת קוד שאתה אומר לפלאפון ידעו שיש אירוע, שהיא לא תצטרך לחייג ל-100 או ל-101 או ל-102 או למשפחה, על ידי זה שהיא תלחץ באפליקציה על מילת קוד, או תגיד את מילת הקוד, מיד המערכת תשלח הודעות לכל מי שצריך, ויוכלו לבוא ולעזור לה במהירות. תחת הנהגתה כמנכ"לית, היא החליטה חברה לעבור תהליך של סקיל-אפ משמעותי. הטכנולוגיה מבוססת על AI ועל זיהוי קול, היא מסוגלת לזהות מילות קוד או צעקות מצוקה בזמן אמת,
ולהפעיל שרשרת תגובה, כמו שאמרתי, הקלטה, מיקום והזעקת כוחות הביטחון, גם כשהטלפון נעול בכיס. זה מתאים לכל אחד שרוצה להגדיל את הביטחון האישי שלו, בבית, סטודנטים בקמפוסים, נשים שנמצאות במצבי סיכון במרחב הציבורי, או גברים, כל אחד שנמצא במצב סיכון יוכל להשתמש בזה. היא הצליחה לגייס מיליוני דולרים ממשקיעים בולטים, תוך שהיא מנווטת את החברה בזמנים מאתגרים, כולל תקופות בהן חלק מהצוות שירת במילואים. ברעיונותיה, שריר מדגישה את השילוב בין טכנולוגיית עילית לבין ההשפעה החברתית. היא נחשבת לאחת הדמויות המבטיחות בתחום בארץ, כפי שבא לידי ביטוי בבחירתה לרשימת 30 הנשים המשפיעות בתחום. אז לכבוד הנשים המעצימות, לכבוד הנשים שכל אישה היא אשת חיל, בואו נשמע מספר צלילים ובואו נהיה קצת שמח. קורה עכשיו מזיז אותי קצת, מפחיד לאהוב, מפחיד לא לאהוב בכלל. מחכה לרגע הנכון, מול מה שאמרת שריגש אותי מאוד. אני שוכבת בעיניים פתוחות על מיטה זמנית, מחכה לרגע הנכון. איך בילדותי, לפני טיול שנתי, הייתי מתקשה להירדם מציפייה, וכל הפרפרים חגגו כל הלילה, כשאמרו לי משהו יפה, זה היה מתנגן לי שוב ושוב בראש כמו תשובה, מחזק אותי שאני טובה. אני רוצה להיות שמחה, אני רוצה היום, רציתי כבר מזמן, אבל רק עכשיו אני פנויה לראות. אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה לאהוב חזק, אני רק מחפשת להודות במה שיש לי כבר ביד. כל מה שקורה עכשיו מרגש אותי מאוד, אני נשארת בידיים פתוחות לקבל אותך, שתבוא ברגע הנכון. איך בילדותי, לפני טיול שנתי, הייתי מתקשה להירדם מציפייה, וכל הפרפרים חגגו כל הלילה, כשאמרו לי משהו יפה, זה היה מתנגן לי שוב ושוב בראש כמו תשובה, מחזק אותי שאני טובה. אני רוצה להיות שמחה, אני רוצה היום, רציתי כבר מזמן, אבל רק עכשיו אני פנויה לראות. אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה לאהוב חזק, אני רק מחפשת להודות במה שיש לי כבר ביד. איזה מעשה טוב עשיתם היום? מחליטים לנהוג אחרת. פרויקט מיוחד למען אהבת חינם, ערבות הדדית ולאחדות החברה. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים לטוב. איזה מעשה טוב עשיתם היום. איזה מעשה טוב עשיתם היום. פרויקט מיוחד למען אהבת חינם. קחו על עצמכם לעשות מעשים טובים למען ערבות הדדית ולאחדות החברה. אז איזה מעשה טוב עשיתם היום. מורל האימהות והמשפחות, מכוונים. חזרנו, בואו נראה חדשות נוספות שאנחנו רואים מתוך מערכות החדשות. מיזם חדש של האגודה לתרבות הדיור. האגודה לתרבות הדיור, הגוף שפועל משנת 1964 לטיפוח החיים בבתים משותפים, משיקה מיזם חדש שמטרתו לסייע לוועדי בתים קטנים, כאלה שאין בהם ועד מתנדב או מנהל וכדומה, טיפים איך לנהל את ועד הבית. מדובר על בתים של
2 דיירים, 4 דיירים, 6 דיירים, 8 דיירים, בתים קטנים ועדי בתים קטנים. האגודה מספקת ייעוץ משפטי, הנדסי, בנושא גינון, בדיקת בטיחות, הדרכות לניהול תקין ועוד. עיריית קריית מוצקין, בשיתוף האגודה לתרבות הדיור, פתחה במיזם שהיא מזמינה אנשים שרוצים ללמוד איך לנהל ועדי בתים קטנים, מזמינה אותם ליום הדרכה, שממנו היא תבוא, תנחה את האנשים ותעזור להם לנהל את חייהם המשותפים בבית. המיזם החדש יעניק לוועדים הממונים הכשרה וכלים מעשיים, איך לנהל את התקציב, מה מותר לעשות ברכוש המשותף, איך להתמודד עם סכסוכי שכנים, ואיך לשמור על איכות החיים בבניין. זה נשמע אולי טכני, אבל זה לא העניין. שכנות טובה מתחילה בניהול נכון, וזה בדיוק מה שהאגודה עושה. מחזקת את המרקם החברתי, קומה אחרי קומה, בניין אחרי בניין. ידיעה נוספת, מתחום חדשות הטכנולוגיה. החללית בראשית ממריאה שוב. ישראל מכוונת לירח. החללית בראשית פרויקט הדגל של ספייסל המריאה בדרכה למשימה נוספת. צעד שממשיך את ההישג ההיסטורי של 2019. אז הפכה ישראל למדינה השביעית בעולם שהגיעה לירח. המשימה הקודמת אמנם הסתיימה בהתרסקות, אך היא נחשבת להישג מדעי וטכנולוגי אדיר. החללית ביצעה תמרונים מורכבים, נכנסה למסלול סביב הירח וצילמה תמונות בלתי נשכחות. במצב העולמי היום, אנחנו כמדינה לא גדולה, אבל אנחנו חייבים לשמור על עצמאות כלכלית, עצמאות ביטחונית, עצמאות בתחום המדע והבטיחות. היופי בפרויקט בראשית הוא לא רק היעד, הירח, אלא הדרך. נוער ישראלי שנחשף למדעים, מדענים צעירים שמקבלים השראה, ותחושה לאומית של אנחנו יכולים. זהו סיפור על התמדה, על קימה מנפילה, ועל חלום שממשיך להמריא. אז עצמאות טכנולוגית היא תמיד טובה, השמיים תמיד הם הגבול, ועם ועד בית, שזה היסוד, ועם חללית שמגיעה לשמיים, בואו נשמע קצת צלילים על השמיים. כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. היו כאן חכמים וגם צודקים, היו תמימים וגם הרבה חולמים, בין יריבים לאוהבים בסוף קוראים לנו אחים, ברחובות הלבבות האבודים. רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני
הנגיעות הכי זורחות, היו כאן הזריחות הכי שוקעות, בין הכנרת למדבר תמיד הייתי מחובר, רק שהנוף לא ישתנה לי עד מחר. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, מתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. חדשה נוספת, והפעם חדשה מתחום החינוך. חינוך פיננסי הופך למקצוע חובה. החל משנת הלימודים הקרובה, חינוך פיננסי יהפוך למקצוע חובה בבתי הספר העל-יסודיים. התוכנית תלמד בכיתות ט' וי' שעה שבועית במשך 2 ותכלול נושאים כמו צרכנות נבונה, בניית תקציב, זכויות בעבודה, הבנת ריבית ואינפלציה, קריאת תלוש שכר, תכנון כלכלי לטווח קצר וארוך. משרד החינוך מדגיש, בית הספר צריך להכין את התלמידים לחיים עצמם ולא רק לבחינות. בעולם שבו צעירים נחשפים לפרסומות, אשראי, הלוואות, השקעות, זה צעד מתבקש. הדור הבא יקבל כלים אמיתיים להתנהלות כלכלית בריאה, וזה שינוי שיכול להשפיע על החברה כולם. השאלה האם זה בזמן, האם הסוסים עוד לא ברחו מהאורווה? אני חושב שהנושא הזה הוא נושא מאוד מאוד חשוב, ואולי היה רצוי ולהתחיל אותו עוד מגילאים יותר צעירים, במושגים הרבה יותר בסיסיים, ולאט לאט להתקדם ולהגיע לקצה הפירמידה, שהיא הנושאים שרוצים ללמד בכיתות ט' וי'. התלמידים בגילאים האלה כבר מתחילים לעבוד בחופשים, מתחילים להרוויח כסף, צריכים להבין קצת מה קורה בעולם הכלכלי, עלות של דברים וכדומה. כשאנחנו מדברים על חינוך, אני רוצה קצת להיכנס לנושאים שנגרמים לנו בגלל הקטע של AI. שאלה שאני רוצה לשאול בקטע הזה של החינוך. האם הגיע הסוף לשיעורי הבית? לאחרונה אנחנו שומעים שהדיון על הסוף לשיעורי הבית נמצא במוקד השיח החינוכי. היא מגמה גוברת לצמצום או שינוי מהותי שלהם, במיוחד בבתי ספר יסודיים. עקב עומס והתיישנות המודל המסורתי, משרד החינוך ממליץ לצמצם היקפים בשיעורי הבית, להימנע מהאנשה ולא לתת שיעורים ללא משוב. חלופות מודרניות מציעות משימות יצירתיות, אורייניות וחווייתיות במקום. בתי ספר רבים בארץ ובעולם מפחיתים ומבטלים את שיעורי הבית כדי להקל על הילדים ולהפחית את המתח. בואו נראה מה היתרונות וחסרונות של דבר כזה. בעוד ששיעורי בית נתפסים כמפתחי אחריות אישית, הרגלי למידה, חשיבה, מחקרים מראים כי בחטיבות הביניים הערך הלימודי שלהם נמוך, ויש יתרון משמעותי רק בתיכון. מי מאיתנו לא רואה את הילדים שלו, כשיש לו איזושהי עבודה או נושא לעשות, נכנס למחשב, AI, הוא אומר בכמה מילים מה הוא רוצה, והוא מקבל מידע. האם המידע שהוא מקבל הוא נכון? האם הוא מגיע ממקורות שכולם אמינים? האם לא כדאי שהילד ינסה להכין לבד, שיקרא קצת ספרים, שיעלעל בחומר, וביחד יכין את השיעורים? המגמה היא להחליף משימות חזרה משעממות בשיעורי בית שמשלבות קריאה, עריכת סקרים, צילום או עשיית ניסויים. משרד החינוך ממליץ לתכלל את כמות השיעורים בין המורים כדי למנוע עומס ולהתמקד בתרגול מיומנויות חשובות, כמו באנגלית או מתמטיקה, שהם חלק ממקצועות הליבה. האם יש להכניס את מקצועות הליבה לכל הילדים ברחבי הארץ, בכל המגזרים? שאלה חשובה. מה תפקיד ההורים בנושא הזה? היום הרבה ילדים יודעים להשתמש במערכות הרבה יותר טוב מההורים שלהם. ההמלצה הרווחת היא להפסיק להפוך את הכנת שיעורי הבית למקור חיכוך משפחתי. אנו נערכים לקראת מודל שבו שיעורי הבית אינם עונש או עבודה טכנית,
אלא כלי למידה מותאם אישית. בואו נראה מה יש לנו עוד בתחום החינוך. כיצד המערכת הבינה המלאכותית מפרקת את מערך הלימודים הקיים. הבינה המלאכותית אינה רק כלי טכנולוגי נוסף, אלא כוח שמשנה את יסודות הלמידה. היא מפרקת מודלים מסורתיים של שינון והערכה, ובונה מחדש תפיסה של למידה מותאמת אישית ותפקיד מורה חדש. כבר לא צריך כל כך לזכור ולשנן, הידע זמין בלחיצת כפתור, על מה שהופך את שינון העובדות לפחות רלוונטי, ולחייב מעבר לפיתוח חשיבה ביקורתית. עבודות בית ומבחנים מסורתיים מאבדים מתוקפם כאשר AI יכול לכתוב אותם תוך שניות, מה שמאלץ את מערכת החינוך לחפש דרכי הערכה חדשות המבוססות על תהליך ולא רק על תוצר. AI מחליף מורים במשימות טכניות כמו בדיקת נוכחות, הכנת מערכי שיעור בסיסיים ובדיקת מבחנים אמריקאים. אנחנו רואים שנושא החינוך מקבל שינוי מאוד גדול בתחום של עם הבינה המלאכותית, ואם אנחנו לא נלמד לשלב אותו או להשתלב יחד איתו, אנחנו נהיה מאחור. עוד בספר של אליסה בארץ הפלאות נאמר שבעולם של תחרות הולכת וגוברת, עלינו לרוץ במהירות כפולה על מנת להישאר במקום. ואם אנחנו רוצים להתקדם הלאה, אנחנו צריכים לרוץ במהירות מרובעת, מחומשת ויותר. אז חינוך פיננסי זה דבר טוב, חינוך ללימוד ושימוש במערכת AI דבר מצוין, חשיבה והכרה מה המקורות שממנה זה מגיע ומה יכול להיות עם זה חשוב ביותר, ובואו נתפלל כולנו שאנחנו נשתלב ושה-AI יהיה לעזר ולא כגזר. הוא היושב לו אי שם במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחה נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור נא עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחה נעורים, תן לנו גם לאהוב. מה כבר נותר לנו עוד בימים? מה כבר נותר כל היום? שמש תקווה והמון מבטים, לילה ויום של חלום. הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאהוב. אלוה שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזוב, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאהוב. אוקיי, אנחנו מתקדמים לנו במהירות הבזק, ואנחנו כבר בחודש אדר, הימים חולפים,
פורים מתקרב, ובואו נשמע קצת בחודש אדר. אחד המצוות זה זה להיות שמח עד דלא ידע, ונושא של משלוח מנות. אנחנו בפתחו של חג פורים, וזה הזמן לשאול מאיפה הגיע המנהג של משלוח המנות. המקור מופיע במגילת אסתר פרק ט', שם נקבע כי ימי הפורים יהיו ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו. חז"ל, חכמינו זיכרונם לברכה, נתנו שני טעמים מרכזיים. אחד, כדי שלכל אחד יהיה אוכל לסעודת פורים, שלא יישאר אדם בלי יכולת לחגוג. ושתיים, כדי להרבות אהבה ורעות, לחזק את הקשרים בין אנשים, להפוך את היום הזה ליום של אחדות. בפועל, משלוח המנות הפך לסמל של נתינה, של קשרים חברתיים, של שמחה פשוטה. אני זוכר שבתור ילד, כשהיה מתקרב חג פורים, היינו צריכים להכין משלוח מנות. בהתחלה משלוחי המנות היו די עממיים ודי דומים בין האנשים, אבל כל אחד הכין לעצמו אוזן המן שהיה אופה בבית, ממתק כלשהו, רעשן, כל מיני דברים, מסכה, אביזר לפורים. לאט לאט עם הזמן היו כאלה שרצו להשוויץ במה שיש להם. אז הגיע מצב שהיו ילדים שהיו באים עם משלוח קטן, שמים בו מה שהם יכולים לתת, ולתת לפעמים מהמעט זה הרבה יותר מלתת מזה שיש לך הרבה, והיו ילדים שהיו בהם חבילות מאוד גדולות, מאוד מצועצעות, כדי להראות יש לי ואני נותן וכדומה. עם הזמן במערכת החינוך החליטו לתת רשימה של מה שהם רוצים שיהיה במשלוח המנות, וכך כל אחד יקבל את אותו דבר דומה. אבל מה יוצא מכך? שאין את ההפתעה, את התמיהה של ילד שבא ופותח את החבילה, מה אני מקבל? מה קיבלתי אני? האם אני קיבלתי את החבילה שרציתי? אבל אם אני אקבל בדיוק את מה שנתתי, אז איפה פה האקשן? הקטע של להרבות אהבה ורעות, לחזק את הקשרים בין האנשים. תראו, כשאנחנו מדברים על נתינה, אומרים שלתת מהמעט לפעמים זה הרבה יותר מלתת מההרבה. אנשים צריכים לבוא ולדעת לתת לא מתוך זה שתראו לעשות שופוני וכדומה, אלא מתוך זה, מתוך הענווה, לתת למי שצריך את מה שהוא צריך, בלי שזה יגרום לו בושה, בלי שזה יגרום לו את זה שהוא לא ירצה לקבל אותו. יש סיפור שמספר על קבצן שהגיע לאיזושהי עיר, ועמד ברחוב עם בגדים מרופטים, רואים עליו שהוא לא אכל הרבה זמן וכדומה. עשיר הכפר ניגש אליו, בא אליו, נתן לו מטבע של זהב, אמר כך, תהנה לך. העני לקח את המטבע, החזיר לבן אדם העשיר, אמר אני לא צריך, הסתובב והלך. אחרי כמה ימים הבן אדם הגיע עוד פעם לאותו מקום. האיש העשיר חשב, מה לא בסדר? נתתי לו מטבע זהב, זה לא מוצא חן בעיניו. הוא ניגש לבחור ושאל אותו, במה אני יכול לעזור לך? הבחור, אני חייך, חיוך גדול. פתאום מישהו פונה אליו ורואה בו בן אדם, לא איזשהו חפץ או משהו שצריך לפתור אותו. הקטע של נתינה צריך לבוא מהלב, צריך לדעת איך לתת בלי להעליב את המקבל. שימו לב, זה דבר מאוד חשוב. אז המסר הכי יפה של פורים, כשאנחנו נותנים, אנחנו בעצם מקבלים. עוד מצווה שיש לנו בפורים, זה לשמוח עד דלא ידע. אני רוצה להשמיע לכם שיר עליז שמח, של קובי עוז ולהקת טיפקס, שנקרא צמד איילות, שיר שעושה לנו שמח, אז נרים כוסית של מחיה, ויאללה פורים. קון חפיף, שמשמעו היה קליל, אני לוחסת לעצמי כדי לרגע, לא נרגע כשאין אלוהים ואין גבולות, ראשים עפים בטלוויזיה בקפה, חש כמו פרייר, קורבן שיטת מצליח ומונופולים וקומבינות על ראשי, רץ לים שאותי הוא קצת מרגיע,
צמד איילות רוקדות לי על הקרח, והכל נראה פתאום פשוט, חלב של אריות נמזג למים ואני פתאום מבסוט. קון חפיף, אני קופץ מהזעקות שילדים עושים כאילו עם הפה, חדשות שאין אוסף אסונות, טיפשות ופערים שמחלחלים לתת מודע. איך לנשום כשהלכה פה הבושה והאנשים אחד אל השני כמו אויבים, כל אימת שהעצבים אוכלים אותי, אני לוקח לי שולחן ליד הים. צמד איילות רוקדות לי על הקרח, והכל נראה פתאום פשוט, חלב של אריות נמזג למים ואני פתאום מבסוט. אני שוכח, אני שמח, ים תיכוני עם כושר מחייך, קצת נובח אך לא נושך, בטלן זמנית אבל אוהב אותך. פרלמנט שמתכנס בתוך בית כנסת או באיזו הילולה צדיק באיזה אולם, מתווכחים ודברי תורה למוח, צוחקים בכל הכוח, אלוהינו גם. צמד איילות רוקדות לי על הקרח, והכל נראה פחות נדוש, חלב של אריות נמסך למים והכל פתאום קדוש. צמד איילות רוקדות לי על הקרח, והכל נראה פתאום להיט, חלב של אריות נמזג למים, נחזור הביתה במונית. עם בוזוקי, אכול מניוקי, סופלק צדיקי, סושי מקי, תני חיבוקי, תני קצת דפוקי, מושפט זמנית אבל אוהב אותך. אז בפורים אמרו לשמוח עד אלו ידע, ועד אלו ידע זה כולל שתייה, וכוסית של מחיה עם קובי עוז תמיד טוב. יש מי שקורא לזה מחיה, יש מי שקורא לזה כוסית של ערק, תמיד להיות בשמח. אחד המנהגים שבמקום העבודה שהייתי, מנהל היחידה יום אחד בא אלינו צוות הניהולי ב8-9 בבוקר, פותח בקבוק וויסקי, שם על השולחן, אומר בוא נעשה לחיים. אמרנו, הלו, 8-9 בבוקר, מה קורה? עכשיו לעשות לחיים? הוא אומר לנו כזה דבר, תקשיבו, איפשהו בעולם, עכשיו ערב, אז בואו נרים לחיים ונשתה כולנו ביחד ונעשה שמח במשך היום. בואו נעבור במעבר חד לארצנו היפהפייה, ארצנו הנהדרת, ועדיין אנחנו מתמקדים ברמת הגולן. בתקופה של חורף, לקראת אביב, כשעדיין יש לנו גשמים ונחלים זורמים וכדומה, יש מקום שאני רוצה ואני ממליץ עליו לטיול. ואני אחר כך אספר לכם גם משהו אישי שלי עליו. אני רוצה לקחת אתכם קצת לחלק היותר דרומי של רמת הגולן. היינו בחרמון, היינו בברכת רם. נלך יותר דרומה ונלך לנחל אל-על. נחל אל-על הוא הנחל האיתן הדרומי ביותר ברמת הגולן. הוא מפורסם בשני המפלים והבריכות שבו, המכונים המפלים בשחור ולבן, בשל סוגי הסלע השונים בהם הם זורמים. סיפור אישי שלי, זה היה אמנם מזמן, בתנועת הנוער עשינו טיול לרמת הגולן, ובנחל אל-על, כשהלכנו בין המפל הלבן למפל השחור, האזור כולו מכוסה בצמחייה, ואתה הולך כאילו בתוך ג'ונגל. אתה הולך בפנים בין העצים, בין הסבכים, קריר בפנים, גם כשהשמש קופחת מבחוץ, אתה הולך ואתה מרגיש כאילו אתה נמצא בחוץ לארץ. אני זוכר שאחר כך הגענו לבית ספר והיינו צריכים לכתוב מה עשינו בקיץ. אני כתבתי חיבור על זה שביקרתי בג'ונגל. דרך אגב, קיבלתי על החיבור הזה את הציון המקסימלי של 10, אבל עצם החוויה
ואני זוכר אותה עד היום כבר, אנחנו מדברים על 50 שנה מאז, 45 שנה מאז, אין כמו הנחל הזה, אני כבר הגעתי לנחל הזה שוב ושוב, אבל באותו מקום אני קפצתי מסלע לסלע כמו נער שמבסוט, חתכתי את הרגל, נוצר לי פה צלקת גדולה, לא נורא, זה עבר תוך חודשיים, שלושה, כי היו צריכים גם תפירות וכדומה, אבל הארץ שלנו הוא ארץ יפהפייה, ועדיין יש לנו צמיחה, ועדיין יש פריחה, ועדיין יש כלניות, ואם השבוע היה יום הולדת לשושנה דמארי, בואו נשמע את השיר שהכי מזוהה איתה, ומזוהה עם הפריחה האדומה שיש לנו, כלניות. בבקשה. הערב בא, שקיעה בהר יוקדת, אני חולמת לראות עיניי, הגיא נערה קטנה יורדת, ובאש כלניות לוהט הגיא, את הפרחים לצרור ייתן לקט לה, ובשבילים המתכסים בטל, אמא היא נחבטת וקוראת לה, הביטי בהבאתי לך בשר. כלניות, כלניות, כלניות הדמדמות הדמוניות, כלניות מצוללות עינניות, שקיעות בהר כיוונה ותדעכנה, אבל כלניות תמיד תברחנה, סופות לרוב תהומנה ותסעדנה, אבל כלניות תמיד תבערנה. כלניות הדמדמות הדמוניות, כלניות, כלניות הן מצוללות עינניות. שנים עברו, שוב השקיעה יוקדת, הנערה כבר סבתא ידידה, הנה כבר נכדתה לגיא יורדת, ושוב כלניות פורחות בגן, וכשקוראת הנערה אליה, הביטי סבתא מה הבאתי לה, לצחוק בדמע זוהרות עיניה, והיא זוכרת שיר מזמור נשכח. כלניות, כלניות הדמדמות הדמוניות, ושכל אחד מכם ידמיין שהוא רץ בשדה פתוח ורואה כל מיני כתמים אדומים, וילדים רצים, ואנשים יושבים ועושים פיקניקים בתוך שדה ירוק שבפנים יש פרחים אדומים, או כחולים, או סגולים, או לבנים. אין כמו הטבע, אין כמו להיות בחוץ. אני רוצה לעבור קצת לקטע של הטיפ היומי שלנו. מה אנחנו עושים כדי שיהיה לאנשים יותר טוב? ושוב, סיפור קטן. תדמיינו לכם כזה מצב. נווד עייף, בגדים מאובקים, נכנס לכפר קטן בשעת ערב. הבן אדם עייף ורעב. הוא דופק על הדלתות, מבקש חתיכת לחם.
אבל התשובה תמיד זהה, מצטערים, אין לנו כלום. סוגרים את החלונות, מה? דופק לנו קפצן בדרך. אז מה הוא עושה? הבן אדם עובר מדלת לדלת ואף אחד לא פותח לו את הדלת ולא רוצה לבוא ולתת לו אוכל. מה הוא עושה? הוא חושב. הוא לא מתייאש. הוא מוציא סיר גדול, ממלא מים, מניח בתוכו אבן פשוטה שלקח מהדרך. השכנים הסקרנים לאט לאט מכין מדורה מתחת לסיר ומתחיל לחמם את המים. השכנים הסקרנים יוצאים אחד אחד לאט לאט. מה זה הם שואלים? והוא עונה להם בחיוך, זה מרק אבן. המרק הכי טעים בעולם. הוא כמעט מוכן, רק חבל שאין לי איזה בצל קטן בשביל הריח. אחת השכנות קופצת ואומרת, אני יש לי בצל. רצה מהבית, באה מוציאה בצל, שמה בתוך הסיר. פתאום אחת הזקנות נזכרת שגם לה יש משהו. היא תואמת, היא אומרת, נראה לי שחסר פה איזה עגבנייה או משהו כזה. היא אומרת, יש לי עגבנייה, היא רצה הביתה ומביאה עגבנייה. ואז השכן ממול מביא גזר, והוא מביא קצת מתפוח אדמה, ותוך שעה כל הכפר עומד סביב סיר מהביל שמריח נפלא, ואוכל את הארוחה הכי טובה שהייתה להם מזה שנים. מה אנחנו למדים מהקטע הזה, ואיך זה מתחבר לתוכנית שלנו היום? כולם שם חשבו שהאבן היא הקסם, אבל הקסם בעצם היה השיתוף. כל אחד נתן משהו, בצל, גזר, מלח, וביחד הם יצרו שפע. לפעמים אנחנו קומים בבוקר בתחושה, אין לי כוח, אין לי זמן, אין לי משאבים, אנחנו סוגרים את המזווה שלנו ומתבצרים. אבל הסיפור הזה מזכיר לנו שאם רק נפתח טיפה את הדלת וניתן את המעט שלנו לאחרים, בין אם זה חיוך לקולגה במשרד או עזרה קטנה לשכן, פתאום נגלה שכולנו שבעים יותר. היום כשאתם יוצאים, אז לפני שאנחנו ממשיכים, אז זה הקטע של מרק האבן. ואתמול קרה אירוע, אני אחזור למה שאולי דיברת על זה בתחילת התוכנית, נדלקה לנו מנורה במדינה. המנורה שנדלקה הייתה המנורה של בית"ר ירושלים. אני לא יודע מי שמכם זכה או אוהדי כדורגל או לא. אני אוהד מכבי חיפה בכלל, אחרים אוהדים של קבוצות אחרות. אבל אתמול בית"ר ירושלים נתנה משחק, אחד מהמשחקים המלהיבים והיפים שנראו לאחרונה, והם הדליקו את המנורה שזה הסמל של בית"ר ירושלים. אז אם יש לנו אור שבוקע מהמנורה ומאיר לנו את כל הארץ, אז שיהיה לנו בוקר טוב עם שיר חביב וקופצני, שהוא למעשה ההמנון של בית"ר ירושלים. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. ליבי אליך בתפילה, ליבי אליך בקריאה. אתה המלך הושיענה, אתה המלך הצליחנה. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו, אבינו שבשמיים.
שלום לעולם. אנחנו מאמינים על אבינו, דה נה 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 נה. אז באווירה עליזה ושמחה כזאת, תזכרו, היום כשאתם יוצאים לדרך, תחשבו מה הגזר הקטן הזה שאתם יכולים להוסיף למרק של מישהו אחר, מבטיח לכם שהיום שלכם ייראה אחרת לגמרי. עד כאן תוכנית הבוקר שלנו ברדיו M1. דיברנו על נשים פורצות דרך, על חללית שממריאה לחלומות, על קהילה שמתחזקת, על חינוך שמשנה את פניו ומתקדם, על טבע שמרפא, ועל חג שמזכיר לנו לתת, חג של נתינה. מאחל לכולכם יום מלא אור, עשייה טובה ומחשבה חיובית. דניאל על המוזיקה ועל התמונות, ואני דודו, שיהיה לכם בוקר נפלא, וניפגש בתוכנית הבאה. Radio M1. Radio M1. Radio